יש כאן מעשה אדיר שנעשה בידי שוטרי משטרת ישראל. הם במקרה היו כאן, ממש במקרה, ונעלם טלפון נייד לתושבת כרכור, ובמקרה, מה שמך בבקשה? גדיר. במקרה גדיר היה בסביבה וכולם היו כאן עובדי עצות. נעלם טלפון, איך אפשר? מנהל פיקוח ואכיפה של פרדס חנה כרכור. מנהל פיקוח של אכיפה פרדס חנה כרכור, ואני באופן אישי רוצה להודות למשטרת ישראל ולמר גדיר ולפיקוח על האמפתיה שגילו והתושייה במציאת הטלפון. הטלפון תוך 5 דקות הגיע לכאן. פעילות משותפת בין הפיקוח למשטרת ישראל. הפעילות הייתה משותפת לחלוטין בין הפיקוח ומשטרת חדרה. אז מגיע לכם תודה. אתה רוצה לומר מילה? תהיו בריאים. תהיו בריאים. יש דוברת מועצה, היא תתייחס. תהיו בריאים. מיכאל. אז קודם כל תודה רבה לך, שבאמת אכפת לך ממשהו, שבן אדם, אנחנו חיים כבר בחברה שיש כאן אפתיה מוחלטת, וכשיש בן אדם שעוזר, זה דבר נדיר, שתדע לך. ואנחנו רוצים מאוד להודות לך. בשביל זה השיטור המשותף נמצא פה במקום, בשביל הדברים האלה. במקרה אנחנו, פעם יצא לנו שאנחנו תופסים את הבן אדם על חם, וזה מאוד חשוב. זה שיתוף פעולה מלא בין המשטרה לבין הפיקוח העירוני של פרדס חנה כרכור. כן, אז אני אותך לא מצלם, אבל אני רוצה להודות לו. חדרה 448. תודה רבה לך. ביי, להתראות. יום. אוקיי.